ברשות ידידיי, מוריי ורבותיי, פרשת השבוע, בעזרת השם, שנקרא בשבת הקרובה פרשת צו, וזה בשורה גדולה משום שהשיעור הזה מתקיים כבר ברוך השם למעלה מ-10 שנים, ומעולם לא נמסרה כאן דרשה על פרשת צו, משום שבדרך כלל פרשת צו היא שבת הגדול, ואז או שדיברנו על עניינים של שבת הגדול, או שדיברנו על עניינים של חג הפסח, אבל השנה זה שנה מעוברת, נכון שזה לא השנה הראשונה שהיא שנה מעוברת, כנראה שבשנים קודמות זה נפל עם פורים או דברים כאלה, בקיצור 10 שנים ולא, למעלה מ-10 שנים, ולא היה כאן אף פעם שיעור על פרשת צו, אז ברוך השם, בשעה טובה ומוצלחת יש לנו גם שיעור על פרשת צו, פותחת התורה הקדושה את פרשתנו וכותבת, וידבר השם אל משה לאמור צו את אהרון ואת בניו לאמור. זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. אז יש דבר מאוד מעניין שראיתי שרבותינו ככה רומזים לנו עם תחילת פרשתנו, השם של הפרשה ותחילת הפרשה רומזים לנו רבותינו בתחילת פרשתנו על נושא שנקרא עבודה זרה. עבודה זרה, מה הקשר עבודה זרה? איך נכנס לכאן עבודה זרה? אומרים חז"ל בזוהר הקדוש, צו את אהרון ואת בניו לאמור, רזה הכה דאהוקים נעלית צו אלא עבודת כוכבים ומזלות. מאיפה אנחנו לוקחים את העניין הזה שצו זה קשור לעבודת כוכבים ומזלות? דורשת הגמרא במסכת סנהדרין בדף נ"ו, הרי אנחנו יודעים שאדם הראשון נצטווה על 6 מתוך 7 מצוות בני נוח. הוא לא נצטווה על מצווה אחת משבע המצוות, הוא לא נצטווה, משום שהוא היה צמחוני ונאסר עליו אכילת בשר באופן כללי, ולכן אדם הראשון לא נצטווה על עבר מן החי, אבל חוץ מעבר מן החי, על כל יתר 6 המצוות, אדם הראשון כן הצטווה. והגמרא במסכת סנהדרין בדף נ"ו דורשת לו, מלמדת אותנו מאיפה אנחנו יודעים שהוא נצטווה על 6 המצוות. אומרת הגמרא על הפסוק ויצב השם אלוקים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. אומרת הגמרא ויצב זו עבודת כוכבים. מהי משמע? מאיפה אני יודע שויצב, המילה ויצב, רומזת על עבודת כוכבים? רב חיסדא ורב יצחק ברב דימי, חד אמר פסוק שקראנו בפרשת כי תישא, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, אז יש לך שם את השורש של צו, וחד אמר פסוק בספר הושע, השוק אפרים רצוץ משפט, כי הועיל הלך אחרי צו. אז שם אתה רואה שהעניין של צו רומז על עבודת כוכבים. דרך אגב, אנחנו יוצאים מוצאי שושן פורים, אנחנו יוצאים משמחת פורים, מימי הפורים שעברו עלינו בהתרוממות הרוח. אז ראיתי דבר מאוד מעניין שכותב רבי יעקב עמדין בסידור בית יעקב, יש לו סידור שנקרא סידור בית יעקב, אז הוא כותב שם על המילים שאנחנו אומרים בעלינו לשבח. אנחנו מודים את הכמודים לקדוש ברוך הוא על כך שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. אז שלא שם חלקנו כהם, הכוונה היא שלא עשנו כגויי ארצות ולא שמענו כמשפחות האדמה, כן? אנחנו לא עוד איזה אומה תאילנדית, אנחנו ברוך השם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אז מה זה שלא שם חלקנו כהם? בסדר, הבנתי. מה זה וגורלנו ככל המונם? מה זה המונם? מישהו יודע מה זה המונם? מה זה המונם? כותב רבי יעקב עמדין, אתה יודע מה זה המונם? מאיזה מילה המילה הזאת נגזרת? מהמילה המן, למד, קראנו עכשיו על המן, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם, זה נגזר מהמילה המן. כותב הספר בית יעקב, המן, על המילים האלה הוא כותב, המן גימטריה חלבנה, כן, זה 95 בגימטריה, חלבנה שריחה רעה, וחוץ מזה, גם אם אתה מוסיף את הכולל, אז המן בגימטריה 95, אם אתה מוסיף את הכולל זה 96, אם זה 96 זה בגימטריה צו. ומה זה בא ללמד אותנו? ואין צו אלא עבודה זרה, ולכן המן עשה עצמו עבודה זרה. בגלל שהמן בגימטריה עם הכולל צו,
לכן הוא עשה את עצמו עבודה זרה, כך כותב סידור בית יעקב לרבי יעקב עמדי. צו גם לשון זירוז, לכן ציטטתי מה שרשי אומר, אני יודע, ולכן ציטטתי מקורות אחרים נוספים שמלמדים אותנו שצו זה לשון של עבודה זרה, כך כתוב בזוהר הקדוש, כך דורש את הגמרא מסרת סנהדרין בדף נ"ו, וכך כותב הסידור בית יעקב לרבי יעקב עמדין, ומחבר אותנו עם המן בן עמדתא. מוריי ורבותיי, איזה עבודה זרה, אתה עכשיו נזכר לי עכשיו בעבודה זרה בתחילת פרשת צו, מה קשורה פרשת צו לעבודה זרה? אז בואו נלמד את דברי חז"ל. אומרים חז"ל במדרש, דורשים בתחילת הפרשה פסוק מספר משלי, כותב לנו שלמה המלך כך, שנאה תעורר מדנים ועל כל פשעים תכסה אהבה. מי זה שנאה תעורר מדנים ומי זה על כל פשעים תכסה אהבה? דורשים חז"ל במדרש, שנאה תעורר מדנים, שנאה שנתן אהרון בין ישראל לבין אביהם שבשמיים, היא עוררה עליהם דיני דינים. אמר רבי אסי, מלמד שהיה אהרון נוטל קורבנם ופוחסו לפניהם. אז שמה במפרשים הוא אומר שצריך לגרוס לא נוטל קורבנם אלא נוטל קורנס ופוחסו לפניהם. הכוונה היא למה שנקרא חטא העגל. עם ישראל הביא את הזהב לפני אהרון, ואהרון היה לוקח איזה קורנס ודופק על הזהב הזה לפניהם. ממשיכים חז"ל, ולכן על מה שהוא עשה את העגל הדאוד הכתיב ובאהרון התענף השם מאוד להשמידו. והמפרשים שם מסבירים שעד כדי כך שהקדוש ברוך הוא כל כך כעס על אהרון, שבאופן עקרוני שמו של אהרון היה צריך להיות מושמט מכל פסוקי התורה, ואהרון לא היה צריך להיזכר כלל בכל פסוקי התורה. כך מסבירים שם מפרשי המדרש את המילים האלה במדרש. ממשיכים חז"ל במדרש ואומרים, ועל כל פשעים תכסה אהבה. מי זה על כל פשעים תכסה אהבה? זה תפילה שנתפלל משה עליו. ומה נתפלל משה עליו? רבי מנה די יש אב ורבי יהושע די סכנין בשם רבי לוי, מתחילת הספר ועד כאן, אם תסתכל מתחילת חומש ויקרא עד לתחילתה של פרשת צו, כתיב וערכו בני אהרון וזרקו בני אהרון ונתנו בני אהרון. אתה מדבר איתי חומש ויקרא, נקרא חומש תורת כהנים, תורת כהנים, נו. אז דבר על הכהן המרכזי, דבר על הכהן הגדול, דבר על אהרון הכהן. אומרים חז"ל במדרש, תשים לב, לאורך כל פרשת ויקרא לא מדובר על אהרון, אלא בני אהרון, וזרקו בני אהרון, ונתנו בני אהרון, וערכו בני אהרון. הכל מדבר על הבנים של אהרון. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הבור שנואה הוא ממאה חביבים. לא יכול להיות. מה, אתה שונא את הבור, הבאר, זאת אומרת, המקור בעצמו, אתה שונא אותו ולכן אתה לא מזכיר אותו, וממאה החביבים, מה שיוצא מתוך הבור, את זה אתה כן אוהב ואת זה אתה כן מזכיר. פירושו של דבר, אמר משה רבנו לפני הקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות שאתה מזכיר את הבנים של אהרון ואתה לא מזכיר את אהרון בעצמו? ולכן בפרשה שלנו אומרים חז"ל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שבשבילך, בשביל התפילה הזאת שאתה התפללת עליו, בשבילך אני מקרבו, ולא עוד אלא שאני עושה אותו עיקר ובניו תפילים, והדאוד הכתיב צו את אהרון ואת בניו למור. אצלנו בפרשה אתה כבר לא מדבר על בני אהרון, אלא אתה מדבר על אהרון בעצמו, אהרון ואת בניו, אבל אתה מזכיר את אהרון בעצמו. כך דברי חז"ל במדרש, שקושרים לנו את פרשת צו עם איזשהו כעס שהיה על אהרון בנוגע לחטא העגל. אומרים בעלי התוספות, כותב הריבה על התורה בתחילת פרשת ויקרא, כותב הריבה, אם אתה תספור אתה תגלה דבר מעניין. לפי שנזכר אהרון תשע פעמים במעשה העגל, כנגדן לא נזכר בתת עבודות ראשונות של מצווה, שלא נאמר אלא בני אהרון, כך שמעתי בשם הרב מקולוניה, כך כותב הריבה בפירושו על התורה, 9 פעמים מוזכר בני אהרון, לא מוזכר אהרון, שזה כנגד 9 פעמים שמוזכר אהרון בחטא העגל, כנגד זה השמיטו את שמו 9 פעמים בפרשת ויקרא, עד תחילתה של פרשת צו, עד כאן מה שמלמדים אותנו חכמינו זיכרונם לברכה. מוריי ורבותיי, אני רוצה לשאול שאלה נורא פשוטה. יש לנו כלל שמלמדים אותנו חכמינו זיכרונם לברכה, שיש קשר בין העונש שהקדוש ברוך הוא מעניש
לבין העבירה שנעשתה. זה נקרא בלשון חז"ל, כולם מכירים, זה נקרא מידה כנגד מידה. דורשים חז"ל במדרש על הפסוק שכתוב בתחילת חומש בראשית, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אז אתה בטח נורא מסקרן אותך לדעת מה זכה לציון טוב מאוד. אומרים חז"ל, והנה טוב מאוד, אמר רבי שמעון בר אבא, הנה טוב מאוד, זו מידת הטוב. והנה טוב מאוד, התוספת הזאת של הוו, זו מידת פורענות. שואלים חז"ל, וכי מידת הפורענות טובה היא מאוד? לא הבנתי, למה אתה קורא לפורענות טוב מאוד? אומרים חז"ל, אלא שוקד על הפורענות תאח לאביה. וממשיכים חז"ל ומסבירים, אמר רבי שמעון בשם רבי שמעון בר אבא, כל המידות בטלו, מידה כנגד מידה לא בטלה. פירושו של דבר, אם הקדוש ברוך הוא היה סתם מעניש באופן אקראי, אתה יודע, בן אדם עבר עבירה וקיבל עונש בלי שום קשר לעבירה שהוא עבר, אז בן אדם לא היה יודע על מה לחזור בתשובה, בפרט בזמננו שאין לנו נביאים. פעם עוד היה נביאים, בן אדם היה מקבל, איזה מכה, היה הולך לנביא והיה שואל אותו על מה הוא צריך לחזור בתשובה, אבל היום אין לנו נביאים. אומרים חז"ל, בכל אופן מידה כנגד מידה לא בטלה. יש תקשורת אחת, סוג אחד של תקשורת, שהקדוש ברוך הוא עדיין מקיים עם בניו ועדיין נותן להם את הדרך להבין משהו מהנהגת הבורא, שבדרך שתמיד כאשר בן אדם חוטא הוא מקבל איזשהו עונש שקשור לעבירה שהוא עבר, וזוהי הדרך שהוא יכול לדעת על מה הוא צריך לחזור בתשובה. מוריי ורבותיי, אם כך אנחנו רוצים לדעת, שמו של אהרון לא מופיע 9 פעמים כנגד 9 פעמים שמוזכר שמו בחטא העגל. מה הקשר? בגלל שהוא מוזכר בחטא העגל 9 פעמים, לכן 9 פעמים כתוב בני אהרון ולא אהרון. איזה קשר יש? חייב להיות איזשהו שייכות יותר עמוקה, יותר ברורה, בין מהות העונש לבין מהות החטא. מה שבכלל אני לא מבין, זה שאני בכלל לא, אני לא מבין את העונש בעצמו. אני אסביר מה אני מתכוון. למשל, אם היית מוחק את השם של אהרון לחלוטין, אז אני מבין שזה עונש. אתה יודע מה זה בפרשת תצווה, כשלא מוזכר שמו של משה רבנו, כל רבותינו מסבירים שמה וזה, והוא אמר, ועם עין מכנינה מספריך אשר כתבת, וקללת חכם אפילו על תנאי בא, אז שמו של משה רבנו לא מופיע בכלל לאורך כל פרשת תצווה. ועוד מקום אנחנו יודעים שחז"ל מביאים על מה שדוד המלך אמר, אומרים חז"ל, כי לא אויב יחרפני ועשה, לא משנאי עליי הגדיל ואסתר ממנו. כך כותב דוד המלך בספר תהילים פרק נ"ה. אומרים חז"ל, על מי אמר זה דוד המלך את הפסוקים האלה? זה דואג ואחיתופל, שהיו מחרפין אותי ולא קוראין אותי בשמי. הם אפילו לא קראו לי בשם שלי, כן? אפילו אצל שאול המלך אנחנו יודעים, כתוב שם, מדוע לא בא בן ישי? בן ישי, הוא קורא לו בן ישי. למה הוא קורא לו בן ישי? כי זה דרך כזאת של ריחוק. כשאתה רוצה להדגיש על מישהו שאתה לא סופר אותו, מה שנקרא בשפה שלנו, אז אתה לא קורא לו בשם שלו דוד, אתה קורא לו בן ישי, הוא הבן של אבא שלו. הבן של אבא, מי הוא? הוא לא קיים מבחינתי. אז זה כשאתה לא קורא לו בכלל. אבל כשאתה כותב 9 פעמים לאורך פרשת ויקרא בני אהרון, תגיד לי, שמו של אהרון לא מוזכר שמה? בני אהרון, מוזכר שם אהרון, נכון? הבנים של אהרון, אז כתבת שמוזכר אהרון. מה זה עושים אותו תפל? אבל זה לא שמחקת אותו לחלוטין. אם אתה אומר 9 פעמים הוא מוזכר בחטא העגל ולכן אני רוצה עכשיו למחוק אותו, אז תמחק אותו, אתה לא מחקת אותו, אתה כותב בני אהרון, בני אהרון ולא אהרון. נו, אז מה, לא הזכרת את שמו של אהרון? הזכרת את שמו של אהרון, אפילו על הבנים שלו, אפילו במידה מסוימת, הייתי חושב שזה אפילו עוד יותר. אפילו כשאתה מדבר רק על הבנים, אתה מזכיר אותם בשם של אבא שלהם. מוריי ורבותיי, אז מה פשר העניין הזה? זאת אומרת, מה העונש הזה שקיבל אהרון על העניין הזה של חטא העגל? בפרט שכשאתה לומד עוד כמה מדרשי חז"ל אצלנו בפרשה, אתה רואה שדווקא הסיפור של חטא העגל בנוגע לאהרון, לא רק שחז"ל לא רואים בזה איזושהי תביעה על אהרון, אלא אדרבה, עוד מלמדים על אהרון זכות גדולה מאוד בנושא הזה של חטא העגל. איפה זה כתוב? בהמשך הפרשה, כותבת התורה הקדושה, וידבר השם אל משה לאמור, קח את אהרון ואת בניו איתו ואת הבגדים ואת שמן המשחה ואת פרח התת ואת שני האלים ואת סל המצות ואת כל העדה הקהל אל פתח אוהל מועד. דורשים על זה חז"ל במדרש, קח את אהרון ואת בניו איתו. זה שאמר הכתוב, פסוק בספר תהילים מ"ה, אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים אלוקיך שמן ששון מחבריך. רבי ברכיה בשם רבי אבא בר כהנא פטר קריא באהרון. דע לך
שהפסוק הזה, שנאת אהבת הצדק ותשנא רשע, זה מדבר על אהרון. מה זה מדבר על אהרון? ממשיכים חז"ל ומסבירים. בשעה שעשו ישראל אותו מעשה, בתחילה הלכו אצל חור, כן? בהתחלה כל הסיפור של חטא העגל התחיל אצל חור, אמרו לו קום עשה לנו אלוהים, כיוון שלא שמע להם, עמדו עליו והרגו. הדאוד הכתיב גם בכנפייך נמצאו דם, זה דמו של חור. ממשיכים חז"ל, אחר כך הלכו אצל אהרון, סיימו, רצחו את חור, הלכו לאהרון, אמרו לו קום עשה לנו אלוהים, כיוון ששמע אהרון מיד נתיירא, הדאוד הכתיב וירא אהרון ויבן מזבח לפניו, דורשים את זה חז"ל, מה זה וירא אהרון ויבן, ויבן מלשון הבנה, מזבח מלשון מזבוח לפניו, מזה שנשחט לפניו, מי נשחט לפניו זה היה חור, ראה אהרון את חור שחוט לפניו, אמר אהרון אם עכשיו אם הורגים אותי שאני כהן, מתקיים עליהם המקרא שכתוב במגילת איכה, אם יארג במקדש השם כהן ונביא, ומיד הם גולים. ולכן אהרון על מנת שלא יהיה כתרוג בלתי ניתן להסרה, בלתי ניתן לכפרה על בני ישראל, אהרון היה מוכן להקריא ולעשות מעשה אשר לא יעשה לכאורה, העיקר שלא יהיה כתרוג נוראי על עם ישראל. אומרים, ממשיכים חז"ל ואומרים, דבר אחר וירא אהרון, מה ראה? מה ראה? אמר, אם בונים הם אותו, זה מביא צרור וזה אבן, ונמצאת מלאכתם קלה בבת אחת. אם אני אתן להם לבנות את העבודה זרה, את הפסל הזה, אתה יודע, יצר הרע יעבוד פה על טורבו, ויזרז את כל הסיפור הזה, ותוך אחת, שתיים, הכל יהיה גמור פה, הכל יהיה מוכן. אמר אהרון, תנו לי, תביאו לי את הכסף והזהב, ואני אעשה את זה בעזרת השם בקצב שלי, לאט לאט, שבויה שבויה, ובינתיים משה רבנו יורד ומעבירה לעבודה זרה מן העולם, הוא כבר יבטל את העבודה זרה, ומתוך שאני בונה אותו, אני בונה אותו בשמו של הקדוש ברוך הוא, הדאוד הכתיב ויקרא אהרון ויאמר חג להשם מחר, חג לעגל, אין כתיב כאן אלא חג להשם, דבר אחר וירא אהרון, מה ראה? אמר אהרון, אם הם בונים אותו, הסירחון נתלה בהם, מוטב שיתעלה הסירחון בי ולא בישראל. מסבירים חז"ל, אתה יודע מה היה שם? רבי אבא בר יהודן בשם רבי אבא, משל לבן מלכים שנתגאה ליבו עליו ולקח את הסייף לחתוך את אביו. היה איזה בן של מלך, שלא יודע, אתה יודע, אחרי פורים, אני יודע, הסתובב לו הראש, או אני לא יודע איפה הוא היה בדיוק, על כל פנים הוא רצה להרוג את אבא שלו, כבר לקח את החרב, בא במטרה להוריד לאבא שלו את הראש. היה לו פדגוג, זאת אומרת, היה לו מחנך, היה לו כזה אחד שמדריך אותו, מדריך צמוד מה שנקרא, המדריך שלו ניגש אליו, אומר, תביא את החרב, אני אוריד לאבא שלך את הראש. הציץ עליו המלך, אמר לו, יודע אני להיכן הייתה כוונתך, מוטב שיתעלה הסירחון בך ולא בבני. אני יודע מה אתה התכוונת, אתה התכוונת שאם אתה תורים, הבן שלי הוריד לי את הראש, אתה יודע מה ידברו אחר כך בכל העולם, הבן של המלך הרג את אבא שלו. אבל אם המדריך שלו יזה, יגידו, הבן אדם כנראה לא היה מבסוט מהמשכורת שלו, לא יודע מה, גם ככה נראה לי הבן אדם היה לו, לא בדיוק מי יודע, לא בדיוק נורמלי. בקיצור, אם מוטב יתעלה הסירחון בך ולא ידברו על הבן של המלך. אמר לו, אם כך, מביתי ליתה תזיה, אתה לא יוצא לי מהבא, אני רוצה אותך פה, אנשים כמוך, אני צריך בבית שלי, וחוץ מזה כל מה שנשאר, כל מה שיש על השולחן, אנחנו עורכים את הסעודה לא רק בשביל בני המשפחה, אתה מוזמן להצטרף, וחוץ מזה אני רוצה לתת לך גם מתנות ועוד מתנות, ברוך השם. אומרים חז"ל, כך אמר הקדוש ברוך הוא לאהרון, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מן פלטין דילי ליתה תזיה, אני יודע שמה שאתה עשית את העגל, אמרת מוטב יתעלה הסירחון בך ולא בבניי, אז אני מבקש מן המקדש לא יצא, ומותר פטורי התחיל, ואתה אוכל מהשולחן שלי שנאמר והנותרת מן המנחה, ו24 מתנות כהונה אתה נוטל, זה 24 מתנות שנתן אותו מלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאהרון, אהבת צדק, אהבת לצדק את בניי, ושנאת מלחייבן, על כן משכחה אלוקים אלוקיך. אמר לו חייך, שמכל שבטו של לוי לא נבחר לכהונה גדולה, אלא אתה שנאמר כך את אהרון ואת בניו איתו. מוריי ורבותיי, אותו מדרש, אותו חז"ל, אתה יודע, אתה מדלג כמה פסוקים בפרשה, ופתאום אתה לומד מה שחז"ל אומרים על אהרון וחטא העגל, אתה שומע כמה זכות מלמד הקדוש ברוך הוא על אהרון, ואתה שומע שזה מה שעומד מאחורי המילים, קח את אהרון ואת בניו, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא, כנס, אני רוצה אותך בתוך הבית שלי. מוריי ורבותיי, אז מה היה אהרון? היה עליו תביעה על חטא העגל? או שנמחקו 9 פעמים, השם שלו מפרשת ויקרא, כעונש על מה שהוא עשה בחטא העגל?
אתה מוצא פה איזושהי סתירה בדברי חז"ל, ואנחנו רוצים בסייעת הדשמיה לנסות לעמוד ולנסות להבין מה בכל אופן מונח כאן. מוריי ורבותיי, חוץ מפרשת השבוע, פרשת צו, שנקרא בעזרת השם בשבת זו, שבת הקרובה הינה גם השלישית מארבע פרשיות שאנחנו קוראים, שבת שקלים קראנו, שבת זכור קראנו, השבת הקרובה בעזרת השם נקרא פרשת פרה, ולאחר מכן נקרא פרשת החודש. זה סדר הפרשיות, זה סדר ארבע הפרשיות. אומרים חז"ל בתלמוד ירושלמי, רבי לוי בשם רבי חמא בר חנינא אמר, בדינו שתקדים החודש לפרה. האמת היא שפרשת החודש מבחינה כרונולוגית אמורה להיות לפני פרשת פרה. למה? כי החודש הזה לכם ראש חודשים מדבר על ראש חודש ניסן. ראש חודש ניסן זה ראש חודש ניסן. פרה אדומה, מתי נעשתה פרה אדומה? אומרים חז"ל, באחד בניסן הוקם המשכן, ובשני נשרפה הפרה. זאת אומרת שפרה אדומה לא נעשתה אלא עד ב' בניסן. אז אם יש לך פרשה שמדברת על א' בניסן ופרשה שמדברת על ב' בניסן, הייתי מצפה שפרשת החודש תהיה לפני פרשת פרה. למה בכל אופן אנחנו מקדימים פרשת פרה לפרשת החודש? אומרים חז"ל, ולמה פרה קודמת? שהיא טהרתן של כל ישראל. מה הכוונה טהרתן של כל ישראל? אז רש"י מסביר על המשנה במסכת מגילה שמסבירה שם את סדר הפרשיות. רש"י מסביר את מטרתה של קריאת פרשת פרה, להזכיר תזכורת לעם ישראל שיתארו את עצמם לפני הרגל, כי אנחנו בעזרת השם עולים להיבנה בית המקדש, אנחנו עולים לרגל להקריב קורבן פסח. שלהקריב קורבן פסח אדם צריך להיות טהור מטומאת מת. איך אתה נטהר מטומאת מת? על ידי אפר פרה. ולכן קוראים פרשת פרה, כדי להזכיר תזכורת לעם ישראל לטהר את עצמם. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין בספר שלו פרי צדיק, וצריך להבין למה נקראת קריאת הפרשה טהרתן של ישראל. זאת אומרת, למה קריאת הפרשה זה נקרא טהרתן של ישראל? אומר, אם באמת, למה תקנו קריאת הפרשה? אם להזהיר את ישראל שיעשו פסחיהן בטהרה, הלא בזמן הזה אין לנו פסח. ואם ייבנה בית המקדש במהרה בימינו, הלא אז יתגלה אפר פרה. ולמה צריכים לפרסם פרשת פרה שיעשו פסחיהן בטהרה? שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, הטעם הזה לכאורה בדור שלנו לא רלוונטי. ואם הטעם הזה בדור שלנו לא רלוונטי, הייתי מצפה שלפחות בדור שלנו תקרא את זה כן בסדר הכרונולוגי. אם אתה אומר שהסדר הכרונולוגי צריך להיות פרשת החודש לפני פרשת פרה, וטהרתן של ישראל אין לך, אין לך היום, לצערנו הרב, אין לנו טהרתן של ישראל. אז לכל הפחות, בדור שלנו, עד שיבנה בית המקדש, תקרא קודם פרשת החודש, ורק אחר כך תקרא פרשת פרה, כך שואל רבי צדוק הכהן מלובלין בספר שלו, פרי צדיק. מוריי ורבותיי, בשביל להבין את העניין הזה, אז אני רוצה להתייחס לנקודה שכולם מדברים. כאשר מדברים על פרשת פרה, כולם מדברים על נקודה אחת מאוד בולטת ודומיננטית בעניין הזה של פרה אדומה. אומרת התורה הקדושה בפרשת חוקת, וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין במום, אשר לא עלה עליה עול. וידוע שהתורה כותב, זאת חוקת התורה, זאת חוקת התורה. הדבר הזה נקרא בשם חוק. חוק, הכוונה היא דבר שאין לו טעם, שאין לו הסבר. מוריי ורבותיי, אומרים חז"ל, אמר שלמה המלך החכם מכל אדם, על כל אלה עמדתי ופרשה של פרה אדומה חקרתי ושאלתי ופשפשתי. אתה יודע, זה שלוש לשונות. הוא גם שאל וגם חקר וגם פשפש. אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני. אומרים חז"ל על הפסוק במגילת קהלת, ביקש קהלת למצוא דברי חפץ וכתוב יושר דברי אמת. אומרים חז"ל, ביקש קהלת לעמוד על עסקי פרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כתוב יושר דברי אמת, כבר כתבתי לך על ספרו של יושר, הלא היא כתובה על ספר הישר, עשה בישרות, עשה באמונה, גזרה גזרתי, חוקה חקקתי, אין לך רשות להרהר אחריה, זאת חוקת התורה. מוריי ורבותיי, שלמה המלך אומר, לא יודע טעם למצוות פרה אדומה. ופה כל אחד שואל, חבל ששלמה המלך לא שאל אותנו. אם הוא חקר ופשפש ושאלנו, הוא יכל להרים טלפון ולשאול אותנו. היינו יודעים להגיד לו טעם במצוות פרה אדומה? איזה שקט. לא היינו יודעים להגיד לו טעם. החכם מכל אדם לא התקשר אלינו, אבל אני שואל למה? אם הוא היה מתקשר, אם היה מתייעץ, לא היינו יודעים להגיד לו טעם. אומרים חז"ל במדרש, אומרים חז"ל, מפני מה כל הקורבנות זכרים וזו נקבה? אמר רבי אייב, הוא משל לבן שפחה שטינף פלטין של מלך. אמר המלך, תבוא אמו ותקנח את הצועה. כך אמר הקדוש ברוך הוא,
תבוא פרה ותכפר על מעשה העגל. אז יש לך טעם במצוות פרה אדומה או אין לך טעם במצוות פרה אדומה? התשובה היא יש לך טעם. תבוא האם ותקנח צועת בנה. חזל במדרש מביאים את זה, רש"י על התורה בפרשת חוקת מביא את זה מיסודו של רבי משה הדרשן, אבל על כל פנים כל אחד יודע את הטעם הזה. זה לא הטעם. אז מה, חזל באו למרוח אותנו? אמרו איזה טעם. אומר שלמה המלך, חקרתי, שאלתי ופשפשתי. אמרתי איך, הוא גם ידע את זה, למה? שאלת אותו? אבל הוא כתוב, אין לך רשות לערער אחריה, אל תנסה. אל תנסה להבין טעם, כי אתה לא תבין טעם. לא הבנתי, אבל הנה חזל באים ואומרים לנו טעם. זה לא הטעם? לא, זה הסגולה שלה, שהיא מצד אחד מטמאה, מצד אחד שני, זה לא יודעים למה. זה לא, בסדר, אבל במצוות פרה אדומה, יש לנו טעם או אין לנו טעם? התשובה היא, חז"ל באים ואומרים לנו טעם, נו, אז למה שלמה המלך אומר, פשפשתי, שאלתי, חקרתי, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. מוריי ורבותיי, בשביל להבין את הדברים, אני רוצה לעמוד על דבר מאוד נפלא, שכותב לנו ספר נפלא מאוד, שנקרא מאיר עיני החכמים, לגאון הקדוש מאוסטרובצה, זכר צדיק לברכה, שהיה גאון הגאונים ודבריו עמוקים, והוא כותב לנו מאמר, רעיון מאוד מאוד נפלא, שאני רוצה, המאמר הוא מאוד מאוד ארוך ומקיף, אפשר לראות את זה בתוך הספר, הכתובת המדויקת מופיעה בתוך החוברת, אבל על כל פנים אני רוצה לקחת משם כמה נקודות מתוך הספר מאיר עיני חכמים. הוא מביא, ישנו מדרש נוסף, עמדנו עליו באחת השנים בפרשת חוקת, מדרש מאוד מאוד מעניין, מה שהולך שם על פרה אדומה. אומרים חז"ל במדרש כך, רבי אחא בשם רבי יוסי בר חנינא אמר, בשעה שעלה משה למרום, כנראה הכוונה לקבל את התורה, שמע קולו של הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בפרשת פרה אדומה. הלכה בשם אומרה, אליעזר בני אמר, עגלה, הכוונה היא לעגלה ערופה, בת שנתה, צריכה להיות בת שנה, ופרה, הכוונה היא לפרה אדומה, בת שתיים. אמר משה לפניו, ריבונו של עולם, העליונים והתחתונים שלך הן, ואתה אומר הלכה בשמו של בשר ודם? אתה אומר הלכה בשמו של התנא רבי אליעזר? אמר לו, צדיק אחד עתיד לעמוד בעולמי ועתיד לפתור בפרשת פרה אדומה. רבי אליעזר אומר, עגלה בת שנתיים ופרה בת שתיים, עגלה בת שנתה ופרה בת שתיים. כן, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אומר בשם אומרו. אמר לפניו, ריבון העולמים, יהי רצון שיהה זה מחלצי. יהי רצון, אני רוצה שהוא יהיה מצאצאים של אחד מהצאצאים שלי. אמר לו, חייך, שהוא מחלציך, הדאו דכתיב, ושם האחד אליעזר, ושם אותו המיוחד אליעזר. נו, אז כתוב שאחד מהבנים, משה רבנו, נקרא אליעזר, והתנא שאומר את הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא אומר בשמו, גם הוא נקרא אליעזר, אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה מיוצא חלציך. כל אחד שקורא את המדרש הזה אומר, ודאי שהדברים שכתובים כאן טעונים ביור, בגלל שאם כבר נאמר מי שאומר את ההלכה הזאת, רבי אליעזר, אומר משה רבנו, יהי רצון שיהיה זה מיוצא חלציי, לא הבנתי. הוא כבר אומרים דבר בשמו, זאת אומרת שהוא כבר עובדה מוגמרת. אם הוא עובדה מוגמרת, אני מתאר לעצמי שאבא שלו זה עובדה מוגמרת, וסבא שלו זה עובדה מוגמרת, וסבא רבא שלו זה עובדה מוגמרת. זאת אומרת, כל השושלת המשפחתית כבר נמצאת. אומר משה רבנו, לא, יהי רצון שיהיה זה מיוצא חלציי. זה כנראה תפילת שווא, כן? אפילו על אישה מעוברת, אחרי תקופה מסוימת, אתה כבר לא מתפלל שיהיה בן, שיהיה בת, זהו, זה כבר עובדה מוגמרת. משה רבינו אומר, יהי רצון שיהיה זה מיוצא חלציי, והקדוש ברוך הוא אומר לו, כן, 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 הוא מיוצא חלציך, שנאמר, שם האחד אליעזר, שם אותו המיוחד, אליעזר, ומה הכוונה, מה העניין, מה התשובה הזאת שמשיב לו הקדוש ברוך הוא. דרך אגב, ראיתי דבר מאוד מעניין שכותב הצלח בתחילת מסכת ברכות. תחילת מסכת ברכות, הרי אנחנו יודעים, התורה שבעל פה פותחת כך, מהמתי קוראים את שמה בערבית, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר. כותב שם הצלח, התחיל רבנו הקדוש, למה רבנו הקדוש מתחיל את תורה שבעל פה עם קריאת שמה? למה הוא מתחיל דווקא? למה בחר להתחיל בקריאת שמה? ועיין מה שכתבתי בשם הרמב״ם, שרצה לשנות במסכת זו כל דיני ברכות, ואין לך מצווה מתמדת פעמיים בכל יום. זאת אומרת, סוג של תדיר ושאינו תדיר, אתה יודע, קריאת שמה זה כל יום, ולא רק כל יום, אלא שלוש פעמיים ביום, ולכן פתח
התנא פתח רבינו הקדוש פתח בעניין הזה של קריאת שמע. אומר אצלך, אבל יש לדקדק. אם אתה עושה מצד תדיר ושאינו תדיר, אז תפתח בתפילה. תפילה זה שלוש פעמים ביום. למה אתה פותח בקריאת שמע? מה העניין שרבי פתח דווקא בעניין הזה? כותב אצלך, נראה לומר שרבינו הקדוש רצה לעשות נחת רוח למשה רבינו. רצה לעשות למשה רבינו ככה טוב על הלב. למה? שהתחיל תורה שבעל פה במשנת רבי אליעזר. הוא רצה לפתוח את השס במשהו בשם רבי אליעזר. דעית במדרש שמשה רבינו בשעה שעלה למרום שמע שהקדוש ברוך הוא אמר אליעזר בני אומר פרה בת שתיים, והתפלל משה רבינו, יהי רצון שיצא זה מחלצי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שיצא זה מחלציך. לכן התכוון רבינו הקדוש להתחיל תורה שבעל פה במשנת רבי אליעזר שיצא מיוצא חלציו של משה רבינו, ככה לעשות למשה רבינו ככה נחת רוח, כך כותב הצלח. מוריי ורבותיי, מוריי ורבותיי, נשאלת השאלה, אם כל מה שרבי רצה לעשות פה זה נחת רוח למשה רבנו, אז אני לא מבין, אז תפתח באותה משנה שמשה רבנו שמע את הקדוש ברוך הוא אומר בשם רבי אליעזר, עגלה בת שנתה ופרה בת שתיים, תשים את זה בפתיחת המשנה, יעשה נחת רוח יותר גדולה למשה רבנו. אלא אם כן נגיד שהיסוד שכתוב בשתי המשניות הללו זה יסוד שקשור אחד לשני, זה דברים שנובעים האחד מחמת השני, אבל כמובן שצריך להבין מה הכוונה פה, ובשביל להבין מה הכוונה פה אנחנו רוצים להבין מה הכוונה שמשיב הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, חייך שהוא מחלציך הדאו דכתיב בשם האחד אליעזר, שם אותו המיוחד אליעזר, שם האחד של על בניו של משה רבנו, שם האחד אליעזר, מה זה שם? היה צריך להיות כתוב שם השני. ברגע שאתה אומר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ושם השני אליעזר. למה אתה אומר שם האחד? אומרים חזד שם המיוחד אליעזר. אליעזר היה יותר מיוחד מגרשום. למה זה קרה ככה? מורד הרבותיי, בשביל זה אתה צריך לחזור לשני הבנים של משה רבנו ולראות, יש שם דבר מאוד מעניין שכתוב. ויקח יתרו חותן משה את ציפורה אשת משה אחר שילוחיה ואת שני בניה אשר שם האחד גרשום כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה ושם האחד אליעזר כי אלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. מוריי ורבותיי, כל אחד שקורא את הפסוקים האלה אמור לשאול את עצמו מה היה קודם. קודם גר הוא היה בארץ נוכריה או קודם הקדוש ברוך הוא הציל את משה רבינו מחרבו של פרעה? קודם מציל, נכון? אז אם אתה הולך לפי סדר כרונולוגי, הייתי מצפה שאת הראשון אתה תקרא אליעזר, שאלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה, ושם השני אתה עובר הלאה למאורע הבא בתור, ושם השני גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה. כך לכאורה היה צריך להיות, כך שואל האורחה עם הקדוש, המשך חוכמה ועוד מרבותינו. כותב המשך חוכמה, אתה יודע למה הוא לא קרא לבן הראשון שלו בשם אליעזר? מה שלא קרה להראשון אליעזר, כי לא רצה שיהיה בשמו שם כל. אליעזר, יש שם את שמו של הקדוש ברוך הוא, אלוקי אבי בעזרי. משה רבינו לא רצה שבבן הראשון יהיה שמו של הקדוש ברוך הוא. למה? בגלל שהוא עשה הסכם עם השבר שלו, עשה הסכם עם יתרו. מה היה ההסכם? אומרים חז"ל במחילתא, בשעה שאמר משה ליתרו, תן לי ציפורה ביתך לאישה, אמר לו יתרו, קבל עליך דבר זה שאומר לך ואני נותנה לך לאישה. בא משה רבנו רוצה להתחתן עם ציפורה, ויתרו כמו שבר טוב עושה הסכמים, עושה תנאים. אומר לו, אני עושה איתך תנאי אחד, אתה עומד בתנאי, מסכים לתנאי, אני נותן לך את ציפורה, לא מסכים לתנאי, אני לא נותן לך את ציפורה. נו, מה התנאי? אמר לו, מה הוא? אמר לו, בן שיהיה תחילה, יהיה לעבודה זרה, מכאן ואילך לשם שמיים. וקיבל עליו, אמר לו, הישבה, והישבה לו שנאמר, ויואל משה לשבת את האיש, אין עלה אלא לשון שבועה, שנאמר, ויואל שאול את העם למור. מוריי ורבותיי, ההסכם היה שהבן הראשון הולך לעבודה זרה, לכומר לעבודה זרה, והבן השני ואילך, בעזרת השם, יהיה המסמיד, השפיץ של עולם הישיבות. ומשה רבנו קיבל עליו את התנאי הזה, ולכן כותב המשך חוכמה, על הבן הראשון, הוא לא רצה לקרוא לו אליעזר, הוא לא רצה לקרוא לו בשם של הקדוש ברוך הוא. הבן הזה הולך להיות לעבודה זרה, מה נקרא לו בשם על שמו של הקדוש ברוך הוא? ולכן הוא לא קרא לו אליעזר, לכן הוא קרא לו גרשום, ורק לבן השני קרא אליעזר, כך מסביר המשך חוכמה. מוריי ורבותינו, ומה היה עם הגרשום הזה? באמת יצא לעבודה זרה? אומרים חז"ל, כן, כתוב פסוק בספר שופטים.
ויקימו להם בני דן את הפסל, ויהונתן בן גרשום בן מנשה, הוא ובניו היו כהנים לשבט הדני עד יום גלות הארץ. אומרת על כך הגמרא במסכת בבא בתרא בדף קופתט, וכי בן מנשה הוא, אתה קורא לו יהונתן בן גרשום בן מנשה, הוא הבן של מנשה, והלא בן משה הוא, דכתיב בני משה גרשום ואליעזר, אלא מתוך שעשה מעשה מנשה, תלאו הכתוב במנשה. אז יהונתן בן גרשום בן משה, בן משה רבנו, הוא נקרא בפסוק בן מנשה, כי הוא עשה מעשה מנשה. מנשה העמיד צלם בהיכל, מנשה עבד עבודה זרה, כך אותו יהונתן בן גרשום, גם הוא היה כומר לעבודה זרה. למה מכוח התנאי הזה, מכוח ההסכם הזה, שהיה בין משה רבנו לבין יתרו, שבנו הראשון יהיה לעבודה זרה? מוריי ו... שואל פה הרב יוחנן, שואלים כולם, כל אחד שלומד דברי חז"ל הללו. תגיד לי, מה קרה פה? איך יכול להיות? מה, משה רבנו מקבל כזה תנאי? בא יתרו ואומר, הבן הראשון שלך לעבודה זרה, משה רבנו מקבל כזה תנאי? איך האלשיך שואל את השאלה, אני אקרא את הלשון של האלשיך. אומר האלשיך, והלא נמס כל לב איש שומע כדבר הזה. נמס, הלב נמס. הייתכן האיש משה יעשה כדבר הרע הזה, לתת מזרעו לעבודה זרה? איך יכול להיות דבר כזה? הוא לא חייב לקיים את התנאי? לא הבנתי, קודם כל הוא התנה איתו, ורק שנייה, הוא התנה איתו, משה רבנו הסכים. יתרו פחד שאולי הוא לא יקיים את התנאי הזה, התנאי הזה אמר לו תשבע, משה רבנו נשבע. נולד הילד, לא קרא לו אליעזר, למה? כי הוא התכוון לקיים את התנאי הזה, ולכן קרא לו גרשום, אומר המשך חוכמה, כדי לא להזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא. מורה ורבותיי, אתה אומר לא היה, אולי הוא לא היה צריך לקיים את התנאי הזה, אולי, לא יודע, לא ניכנס, איך? מוריי ורבותיי, בסדר, אתה אומר פה באופן תיאורטי, אני שואל איך משה רבנו הסכים עם התנאי הזה, וחוץ מזה מה הוא אומר? אומר לו, הבן הראשון שלך יהיה לעבודה זרה, מכאן ואילך לשם שמיים. תגיד לי, מישהו הבטיח למשה רבנו שיהיה לו יותר מילד אחד? ואם אתה לוקח את הילד האחד והיחיד שלך, הראשון, אחרי הראשון, נולד הראשון, מישהו הבטיח לך שיהיה עוד אחד? אז אתה נותן את הראשון שלך לעבודה זרה, תגיד לי, ומה עם הקדיש? מי אומר עליך קדיש? הקומר שם בכנסייה יאמר עליך קדיש? מוריי ורבותיי, זה שאלה אחת, שאלה על משה רבנו. אבל אני רוצה לשאול לא רק על משה רבנו, אני רוצה לשאול גם על יתרו. שאלה אחת, איך משה רבנו הסכים לתנאי? שאלה שנייה, איך יתרו התנה את התנאי? למה? מה השאלה? אומרים חז"ל במדרש, ולכהן מדיין שבע בנות. אומרים חז"ל, ועל הקדוש ברוך הוא שונא עבודת כוכבים, ונתן מנוס למשה אצל עובד עבודת כוכבים. אלא אמרו רבותינו, יתרו, כומר לעבודת כוכבים היה, וראה שאין בה ממש, וביסר עליה, זאת אומרת, בז לה, עזב אותה, מרד בה, והרהר לעשות תשובה עד שלא בא משה. זאת אומרת, עוד לפני שמשה רבנו הגיע למדיין, יתרו כבר פרש מעבודה זרה, קרא לבני עירו ואמר להם, עד עכשיו הייתי משמש אתכם, מעתה, זקן אני, בחרו לכם כומר אחר, אני יוצא לפנסיה, עמד, הוציא כלי תשמישי עבודת כוכבים, נתן להם הכל. אומרים חז"ל, עמדו ונידוהו, שלא יזדקק לו אדם, ולא יעשו לו מלאכה, ולא יראו את צונו, וביקש מן הרועים לראות לו את צונו, ולא קיבלו. לפיכך הוציא בנותיו, ותבונה ותדלנה, מלמד שהיו מקדימות לבוא, מפני פחד הרועים. ויבואו הרועים ויגרשום, אפשר היה כהן מדיין, והרועים מגרשים את בנותיו, אלא ללמדך שנידוהו, וגרשו בנותיו כאישה גרושה. מוריי ורבותיי, יתרו היה מוכן, אחרי שהוא ברר ועמד על האמת, יתרו היה מוכן לספוג נידויים וביזיונות והשפלות ורדיפות על כך שהוא עזב את העבודה זרה. אז הוא עזב את העבודה זרה עוד לפני שמשה רבנו הגיע אליו הביתה. מה במגיע משה רבנו אליו הביתה, אומר משה רבנו, אני רוצה להתחתן עם הבת שלך ציפורה. אומר יתרו, אין שום בעיה, אבל הבן הראשון יהיה לעבודה זרה. לא הבנתי, למה? אתה בעצמך עזבת את העבודה זרה, למה אתה רוצה שהנכד שלך יעבוד עבודה זרה? כל אחד אמור לשאול את עצמו את השאלה הזאת, וכל אחד מבין שכנראה הדברים אינם כפשוטם, וזה לא היה אמור להיות עבודה זרה, ובאמת אתה מסתכל בדברי חז"ל במדרש, ואתה רואה מה שהם דורשים על יהונתן בן גרשון בן מנשה, שהיה כומר לעבודה זרה. אומרים חז"ל, דע לך שהוא עבד שמה בשביל משכורת,
הוא קיבל שם מזכורת, אבל הוא לא באמת רצה לעבוד עבודה זרה, ולכן כל אחד שהיה מגיע, היה שואל אותו, תגיד לי איפה אתה, מה אתה רוצה להשתחוות לפסל הזה? הוא אומר, כן, בשביל זה באתי, בשביל זה אני שילמתי דמי כניסה. אמר לו, תגיד לי, ובן כמה אתה? בן אדם אומר לו, אני בן 50. הוא אומר, אתה יודע שאת הפסל הזה ייצרו, עכשיו יצא מפס הייצור, זה עדיין חם. ייצרו אותו לפני 3 שעות, אתה יהודי בן 50, נשתחווה לפסל בן 3 שעות, אתה לא חושב שזה קצת מצחיק? וככה הוא היה באמת גורם לאנשים שלא יעבדו עבודה זרה, אבל על כל פנים, אתה רואה שבאיפה שהוא היה איזשהו הסכם, שאתה צריך להבין שמשה רבינו איפה שהוא הסכים, שהנכד, שהבן הראשון שלו יהיה לעבודה זרה, והדברים טעונים ביור, ומי שמבאר אותם, זה הספר מאיר עיני חכמים, לגאון, מאוסטרובצה, זכר צדיק לברכה. השבוע היורצייט שלו? יום שישי בעזרת השם היורצייט שלו. נו, דבר בעיתו, מה טוב, יישר כוח על המידע הזה. נו, אז בעזרת השם גם זה דבר בעיתו. מוריי ורבותיי, אז אני רוצה להביא את הדברים ממנו, אבל אני רוצה להביא גם תוספת דברים ממה שראיתי בספרים נוספים, על שאלה אחת מרכזית ויסודית מאוד בעבודת השם של כל יהודי באשר הוא, במצווה הראשונה שמונים רבותינו בעלי, אלה שמונים את המצוות, מצווה שנקראת מצוות האמונה. אומרים רבותינו זיכרונם לברכה על מצוות האמונה, דע לך שאמונה יכולה לבוא באחד משני דרכים. יש אמונה שהיא אמונה על ידי חקירה. פירושו של דבר, בן אדם לא מקבל שום דבר כמובן מאליו. אין אקסיומות, אין איזה, כל דבר הוא לוקח, הוא בודק, הוא רוצה הוכחות, הוא בודק מחקרים, אתה יודע, פילוסופיה, עניינים, לוקח כל דבר ברצינות, בודק את הכל, לא מקבל שום דבר כמובן מאליו, זה נקרא אמונה על ידי חקירה. יש דרך נוספת שנקראת אמונה תמימה, אמונה פשוטה, למה אתה מאמין? זה נקרא אשרי העם שככה לא. למה? ככה. ככה, בלי שום סיבה. לא רוצה הסברים, לא רוצה שאלות, לא רוצה חקירות. ברוך השם, אבא שלי האמין, סבא שלי האמין, סבא רבא שלי האמין. תמימות, תמימות, תמים תהיה עם השם. לוקח אמונה פשוטה ולא אמונה על ידי חקירה. מוריי ורבותיי, איזה מהסוגים של האמונה היא אמונה טובה יותר? אז מביא הבני איסוסחו, מביא גמרא מעניינת, בגמרא במסרת בבא בתרא בדף עין ה', מביאים שם על מה שכתוב בפסוק בספר ישעיה פרק נ"ד, ושעריך לאבני אקדח, אומרים חז"ל, יתיב רבי יוחנן וקדריש, עתיד הקדוש ברוך הוא להביא אבנים טובות ומרגליות שהם 30 על 30, וחוקק בהם 10 על 20. יש לך שם אבנים טובות ומרגליות, כן? זה לא מה שיש בטבעת אירוסין, שאתה זה, יש שם ביהלום חצי קרת או לא יודע מה. חז"ל מדברים איתך שמה על 30 על 30, חוקק בהם 10 על 20. ישב שם תלמיד אחד, אומרים חז"ל, או לגלג על אותו תלמיד, השתא כבעתא דציצלא לא משכחינן. אנחנו לא מצליחים למצוא אבן בגודל של ביצה של עוף ששמו תציל, תאציל, אני לא, כולי היי משכחינן. אומרים חז"ל, לימים הפליגה ספינתו בים, ראה מלאכי השרת דייתווה וכמנסרי אבנים טובות ומרגליות שהם למד על למד, וחקוק בהם 10 ברום 20. אמר לאוהני למען, אמרו לי שעתיד הקדוש ברוך הוא להעמידן בשערי ירושלים. אתה לקמד רבי יוחנן, אמר לי, דרוש רבי, לכאן האל ידרוש. כאשר אמרת כן ראיתי, אמר לו, ריקה! אלמלא ראית לא האמנת? מלגלג על דברי חכמים אתה, נתן עיניו בו ונעשה גל של עצמות. מוריי ורבותיי, הגמרא הזאת מביא הבני ססחר, אומר הבני ססחר, למה הוא אמר לו ריקה, מלגלג על דברי חכמים, רק כשהוא חזר אליו? הוא אמר לו, דרוש רבי, לכאן האל ידרוש, ראיתי בעיניים שלו. הרי קודם לכן כתוב, לגלג עליו אותו תלמיד, אשתא כבעתא דציצלא לא משכחינן, כולי היי משכחינן? אומר הבני ססחר, כנראה שהתלמיד לא לגלג במילים, אלא לגלג בתוך הלב. ומאיפה רבי יוחנן הבין שהוא לגלג בתוך הלב? כשהוא בא אליו ואומר לו, דרוש רבי, אני ראיתי בעיניים שלו. הבין רבי יוחנן שכל זמן שאתה שמעת את זה ממני, לא האמנת, רק כשראית בעיניים שלך, אמר לו ריקה והפך אותו לגל של עצמות. מוריי ורבותיי, הריקה הזה כנראה היה פחות ריקה ממה שנדמה לנו. למה? בגלל שאומרים חז"ל, תדע לך שהוא ראה מלאכי השרת שחוקקים אבנים. לא זוכר, אני עשיתי כמה פעמים סקר בקהל המאזינים שלי, מי ראה לאחרונה מלאכי השרת, ואני לא שמעתי על הרבה שזכו לכך, ואם אותו תלמיד זכה לכך, כנראה היה בעל מדרגה.
אבל בכל אופן רבי יוחנן אומר לו ריקה, למה? כי אם אמונת חכמים שלך באה לידי ביטוי רק במשהו שאתה מצליח לראות בעיניים ולא במשהו ששמעת באוזניים, אם אתה צריך הוכחות לאמונה שלך אז אתה ריקה. אומר הבני ססחר, אם זה נאמר באמונת חכמים, על אחת כמה וכמה שזה נאמר באמונה כלפי הקדוש ברוך הוא. מי שמאמין רק מכוח חקירה, רק מכוח הבנה, רק מכוח ראייה, אז אדם כזה האמונה שלו לא שווה הרבה. מביא החסיד יבץ, מביא דבר ידוע ומפורסם, הוא אומר בזמן נגלות ספרד, בזמן האינקוויזיציה, דו לכם, אומר, כותב שם החסיד יבץ, דע לך שכל מי שהחקירה שלו, כל מי שהאמונה שלו הייתה מבוססת, חקירה פילוסופית, בן אדם שהעמיק ולמד וידען ופילוסוף וחוקר ובעל מחשבה, האנשים האלה כאשר הגיעו גזרות של האינקוויזיציה, לא עמדו בגזרות והם כולם, כולם עברו שמד, כולם המירו את דתם. לעומת זאת האנשים החלשים, הלא חכמים גדולים, הנשים, נשים, האמונה שלהם הייתה פשוטה ותמימה, בלי חקירות, בלי הבנה, בלי פילוסופיה, והאנשים האלה דווקא הם עמדו על האמונה שלהם ומסרו את נפשם והיו מוכנים למות על קידוש השם. בגלל שאמונה פשוטה ותמימה, כותב הבני ססחר, מי שחוקר במוח אז מוגבל רק ליכולת, לקיבולת של המוח. אבל מי שהאמונה שלו היא לא מוגבלת במוח, האמונה שלו מגיעה מפשטות ומתמימות. תמימות היא אינסופית, אז האמונה שלו היא אינסופית. מוריי ורבותיי, כותב הבעל שם פה על התורה, דע לך שזה לא שאין יתרון לאמונה שמגיעה על מחמת חקירה. זה לא שאין יתרון, יש יתרון גם לדבר כזה. הוא כותב דבר נפלא. הוא אומר בתפילה אנחנו רגילים, יש נוסח שאנחנו רגילים לומר, אלוקינו ואלוקי אבותינו. שואל הבעל שם טוב, מה זה אלוקינו ואלוקי אבותינו? זה שני אנשים, שזה שניים נפרדים? אותו אלוקינו זה אלוקי אבותינו. אז למה אתה אומר אלוקינו ואלוקי אבותינו? זה אותו אחד. מה עניין לחזור? למה עניין לחזור פעמיים? כך שואל הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב, כי יש שני סוגי בני אדם המאמינים בהשם יתברך. אחד שמאמין בקדוש ברוך הוא מחמד שהולך בדרכי אבותיו הקדמונים. ועם כל זה אמונתו חזקה. זה אבא שלי היה, סבא שלי היה, סבא רבא שלי היה, אני מכוח האמונה הזאת. והשני הוא מי שבא לאמנת הדת מחמת החקירה. והחילוק ביניהם הוא שהסוג הראשון יש לו מעלה שאי אפשר לפתות אותו. אף אם יאמרו לו כמה חקירות הסותרות רחס ושלום, כי אמונתו חזקה מצד קבלת אבותיו, והוא לא חקר מעולם. אבל יש לו חיסרון, שהאמונה אצלו היא רק מצוות אנשים מלומדה, בלי טעם ושכל. אבל השני שחקר בעצמו, יש לו מעלה שמחמד שהכיר הבורא יתברך מחמד גודל חקירתו, הוא חזק באמונה שלמה ובאהבה גמורה. אבל יש לו חיסרון שבקל יכולים לפתותו, ואם יביאו לו ראיות הסותרות חקירותיו, יתפתח חס ושלום. אבל מי ששתי עמידות בידו, אין למעלה ממנו. דהיינו שסומך על אבותיו הקדמונים בחוזק. ויש לו אמונה פשוטה ותמימה שמושרשת בו מחמת אבותיו, וגם כן באה לו בתוספת על ידי שחקר בעצמו, זוהי אמונה שלמה וטובה. ולזה אנו אומרים אלוקינו, זאת אומרת אלוקים שלנו מחמת שאנחנו חקרנו ואנחנו הגענו למסקנה הזאת, ואלוקי אבותינו. ומלבד זה שהוא אלוקים שלנו שאנחנו חקרו, גם אלוקי אבותינו שאנחנו קיבלנו את האמונה הזאת והיא מושרשת בנו מאבא שלנו וסבא שלנו וסבא רבא שלנו באמונה תמימה. אז מי שיש לו אמונה תמימה הוא זה שגם יכול לחקור, אבל הדבר חייב להיות מבוסס קודם כל בראש ובראשונה על אמונה תמימה. כותב הספר מאיר עיני חכמים, ולכן בסוף תפילת שחרית אנחנו כולנו מזכירים, אנחנו אומרים אין כאלוקינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. ואז אנחנו ממשיכים ואומרים מי כאלוקינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. עכשיו אתה יודע, בדרך כלל אתה קודם שואל שאלה ואחר כך נותן תשובה. אתה לא קודם נותן תשובה ואחר כך שואל שאלה, כן? מי שמשתתף פה בשיעורים האלה יודע שבדרך כלל השיעורים בנויים בצורה כזאת. קודם יש שאלה ואחר כך אנחנו משתדלים גם לתת תשובה. לפעמים זה הולך, לפעמים זה לא הולך. אבל קודם אתה נותן שאלה, אחר כך אתה נותן תשובה. פה אתה אומר קודם את התשובה, אין כאלוקינו, ואחר כך אתה אומר את השאלה, מי כאלוקינו? היה מתאים שתגיד את זה הפוך. קודם תשאל מי כאלוקינו? אני יודע, התשובה היא אין כאלוקינו. כותב הספר מאיר עיני חכמים ועוד מהספרים הקדושים, אומר קודם כל אדם משריש בעצמו אין כאלוקינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו. זאת אומרת אמונה פשוטה, בלי להבין, בלי שום דבר, אין, למה ככה? ככה נקודה. אחרי שיש לך אמונה פשוטה ואתה עוד רוצה לתת עוד איזה תוספת,
אתה יכול לבוא ולשאול מי כאלוקינו וגם להוסיף ולחקור, אבל בראש ובראשונה זה צריך להיות באמונה פשוטה. כותב הספר מאיר עיני חכמים, הסיפור הזה בדיוק, זה היה הנושא שהיה בין משה רבינו לבין יתרו. אתה יודע מי היה יתרו? יתרו היה כומר לעבודה זרה, לא סתם כומר לעבודה זרה. כותב את התורה הקדושה, כי אתה ידעתי, אומר יתרו, אתה ידעתי, כי גדול השם מכל האלוהים. כותב רש"י, מה זה מכל האלוהים? מלמד שלא הניח עבודת אלילים, שלא עבדה. הבן אדם היה פרופסור, ארכי פרופסור לענייני עבודה זרה. לא היה עבודה זרה, שלא עבדה. יופי, נו, אומר יתרו, זאת אומרת, אתה יודע איך אני הגעתי למסקנה שאין כאלוקינו? אתה יודע איך הגעתי למסקנה? כי אני חקרתי ובררתי ודרשתי, ואחרי שחקרתי את הכל הגעתי למסקנה הזאת. ואני רוצה שהבן הראשון שלך, הבן הראשון ילך בדרך הזאת. אני רוצה שהוא יהיה לעבודה זרה מכאן ואילך לשם שמיים. מה הכוונה? לא הכוונה מכאן ואילך, זאת אומרת מהבן השני ואילך. הוא יהיה לעבודה זרה, זאת אומרת שהוא יבדוק דרך עבודה זה, יחקור ויגיע לבדו למסקנה שמכאן ואילך זה לשם שמיים, כי אין אמת בשום מקום אחר, אבל שהוא יגיע לזה בכוח החקירה שלו. והבן השני, תעשה עם הבן השני מה שאתה רוצה. ומוישה רבנו אמר, טוב, בסדר, אם זה מה שאתה דורש, אז בסדר. אז הבן הראשון היה בצורה כזאת, והבן השני היה ממש לא בצורה כזאת. זאת אומרת, כשזה היה תלוי במוישה רבנו ובחינוך, שהוא יכל לבחור מה לתת לבן שלו, אז הוא נתן לבן שלו את החינוך של אמונה פשוטה ותמימה. איפה אתה רואה את זה בפסוק? את הראשון הוא קרא גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה. תגיד לי, גר, הוא מאמין מכוח אמונת אבותיו? לא, מה פתאום. אבותיו לא היו מאמינים. אז איך הוא מאמין? הוא מאמין מכוח זה שהוא בדק וחקר ואיזן, ואחר כך הגיע למסקנה שזה האמת, אז הוא התגייר. אז זה הראשון, גרשום. גר הייתי בארץ נוכריה, כמו גר שמגלה לבד. והשני מה? השם השני אליעזר, כי אמר אלוקי אבי בעזרי, אלוקי אבי בעזרי. זה אלוקים של אבא שלי, זה לא אני. זה אמונה שמגיעה לי מכוח אבותיי. ולכן כשזה היה מוישה רבנו בעצמו, זה היה מוישה רבנו אמר, אלוקי אבי בעזרי, אני רוצה לחנך על הנושא של אמונה תמימה. מוריי ורבותיי, כותב הספר מאיר עיני חכמים, ועם זה אתה יכול להתחבר ולהבין מה שהיה שם. משה רבנו עולה למרום ושומע את הקדוש ברוך הוא אומר הלכה בשם רבי אליעזר. רבי אליעזר אומר, פרה בת שנתיים. פרה בת שנתיים. כותב הספר מאיר עיני חכמים, תראה, המשנה במסכת בכורות מלמדת, אדם שלוקח בהמה מגוי, ואתה לא יודע את ההיסטוריה שלה, זאת אומרת, אתה לא יודע אם הבהמה הזאת כבר המליטה, עכשיו הבהמה הזאת ממליטה אצלך פעם ראשונה, אתה צריך לתת את הבכור לכהן. תלוי, אומרת המשנה כך, פרה וחמור בנות שלוש ודאי לכהן, מכאן ואילך ספק. אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה בדף כ"ד, מזה אתה לומד שפרה עד גיל שלוש לא יולדת. פרה עד גיל שלוש, זאת אומרת, אם היא הייתה רק עד גיל שלוש אצל הגוי, ורק מגיל שלוש ואילך היא אצלך, אין מה לחשוש שהיא המליטה כבר אצל הגוי, כי פרה עד גיל שלוש לא ממליטה. רק מגיל שלוש ואילך היא ממליטה, פחות מבת שלוש היא לא ממליטה. מוריי ורבותיי, אם פרה פחות מבת שלוש לא ממליטה, יש לי שאלה, מה הטעם למצוות פרה אדומה? אז זה מתחלק כך. הרי יש לנו מחלוקת, בת כמה הייתה אותה פרה אדומה. חכמים אומרים, פרה בת שלוש או בת ארבע. רבי מאיר אומר, אף בת חמש כשרה. רבי אליעזר אומר, פרה בת שנתיים. כותב הספר מאיר עיני חכמים, אז מה הטעם למצוות פרה אדומה? אומר כך, אם אתה נוקט כמו חכמים ורבי מאיר, שפרה יכולה להיות בת שלוש, בת ארבע, בת חמש, זאת אומרת שהיא בת לידה. אם היא בת לידה, שייך עליה שם אם. ואם שייך עליה שם אם, אתה יכול לומר, תבוא האם ותקנח צועת בנה. אבל אם אתה אומר שהפרה הזאת היא בת שנתיים, לא שייך עליה שם אמא, ואם לא שייך עליה שם אמא, לא שייך לומר, תבוא האם ותקנח צועת בנה. וממילא, לפי דעת רבי אליעזר, לא שייך לומר שזה הטעם של מצוות פרה אדומה.
אתה שואל למה שלמה המלך אמר, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני? כי אם אומר הקדוש ברוך הוא את דעת רבי אליעזר שפרה בת שנתיים, מונח בזה שזה לא הטעם של מצוות פרה אדומה. אז מה הטעם של מצוות פרה אדומה? אין לך טעם. אין לך טעם. אז מה תעשה? אני רוצה טעם. אתה יודע מה תעשה? תבין שאתה לא צריך לחפש טעם לכל דבר. תבין שמה שהקדוש ברוך הוא רוצה זה לא בדרך של אמונה ושל חקירה, זה לא בדרך של דרישה וחקירה, זה לא בדרך של פילוסופיה, אלא זה בדרך של אמונה פשוטה ותמימה. למה? התשובה היא ככה. זהו. פשוטה. אמונה פשוטה ותמימה. מוריי ורבותיי, אמר משה רבנו, יהי רצון שיהזה מיוצאי חלצי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שככו. שנאמר שם האחד אליעזר, שם המיוחד אליעזר, שנאמר אלוקי אבי בעזרי. הרי כשזה היה תלוי במשה רבנו, הוא לא אמר גרשום, גר הייתי בארץ נוכריה, פירושו של דבר אחד, שיחקור וינסה ויתפלסף ויבין, אלא הוא אמר אלוקי אבי בעזרי, פירושו של דבר אמונה שמגיעה באופן פשוט ותמים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כן, אני אומר את ההלכה הזאת של רבי אליעזר, שמתאימה עם מה שאתה קראת לבן שלך אליעזר, אלוקי אבי בעזרי, אמונה פשוטה ולא אמונה שמגיעה על ידי חקירה. כותב הספר מאיר עיני חכמים, ובכך אנחנו יכולים להבין גם מדוע רבי פתח את השס בעניין הזה של של ה, של של, של קריאת שמה של שחרית, מהמתי קוראים את שמה בערבית, סליחה, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר. מביא הספר מאיר עיני חכמים, הוא מביא שאלה, האמת היא שאני לא כל כך הבנתי את השאלה, ואני אשמח אם יש פה מישהו שקצת יש לו תוספת הבנה ועומק בשאלה, אבל אני אצטט את השאלה כפי שהוא שואל. הוא שואל, למה המשנה הראשונה בשס, פותחת בקריאת שמה של ערבית ולא בקריאת שמה של שחרית. למה לא הבנתי את השאלה? כי אנחנו יודעים שביהדות זה עובד כך, ויהי ערב ויהי בוקר, זאת אומרת היום מתחיל מהלילה, ולכן זה נורא הגיוני שאתה תתחיל מהערב ולא מהבוקר. אבל בכל אופן הוא שואל למה זה מתחיל בקריאת שמה של ערבית ולא בקריאת שמה של שחרית, ואם אנחנו בכל אופן רוצים לתת איזשהו תבלין לשאלה, אז אתה יודע, תפתח שולחן ערוך. אור החיים, תגיד לי, שולחן ערוך אור החיים, מה הוא מתחיל? הלכות תפילת ערבית? לא, הוא מתחיל איתך, סדר השכמת הבוקר, אתה יודע. יהודי, מה אתה עושה מרגע שאתה פותח את העיניים בבוקר? שואל הספר מאיר עיני חכמים, נו, אז למה בתורה שבעל פה, גם כן לא התחלת באותו אופן בקריאת שמה של שחרית? זו השאלה של המאיר עיני חכמים. אומר המאיר עיני חכמים, הוא אומר פשוט מאוד, הוא אומר קריאת שמה מה זה? קבלת עול מלכות שמיים. קבלת עול מלכות שמיים יש לך בערב ויש לך בבוקר. מה ההבדל בין הערב לבין הבוקר? ההבדל הוא בערב, בבוקר אתה רואה, נכון? אתה רואה. אז אם אתה רואה אתה מבין. בערב אתה לא רואה כלום. אתה לא רואה כלום ואתה מקבל על עצמך עול מלכות שמיים. וזו הסיבה שהמשנה הראשונה בשס פותחת בקריאת שמה של ערבית. לומר שקבלת עול מלכות שמיים צריכה להיות בראש ובראשונה בערב. בלי שאתה רואה, בלי שאתה מבין שום דבר, זו עיקר קבלת עול מלכות שמיים. ומי מלמד אותנו את זה? רבי אליעזר. וזה אותו רבי אליעזר שאומר פרה בת שתיים, זאת אומרת שפרה בת שתיים, מה זה אומר? שלמצוות פרה אדומה אין שום טעם וסיבה, בגלל שאתה לא מבין כלום, וזה המבחן של יהודי, כאשר האמונה שלו היא אמונה פשוטה, בלי להבין שום דבר. מוריי ורבותיי, מוריי ורבותיי, אז אני רק רוצה בשתי דקות שנשאר לנו לומר משהו שהיה דורש וברמת העיקרון עוד 20 דקות, אבל אין לנו את ה-20 דקות, אז אנחנו נגיד את זה רק בקצר צרה. מסבירים לנו רבותינו שזוהי הסיבה שכל הנושא של פרה אדומה בא כתיקון לחטא העגל. זה הסיבה שפרה אדומה בא כתיקון לחטא העגל. למה זה בא כתיקון לחטא העגל? אז בחטא העגל יש שם אריכות לשון בדברי הבית הלוי, תוכלו לראות את זה בתוך החוברת, אבל יש דיוק אחד יפה, פרשת חטא העגל פותחת במילים וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. מוריי ורבותיי, מי שיכול להסביר לי רק מילים, את המילים האלה, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. מה הם ראו? מה הם ראו? הם ראו את המיטה, השטן הראה להם את ה... בוא תסתכל בפסוק, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר.
העם ראה שמשה רבנו התעכב, אז הוא ראה או לא ראה? אלטרנטיבות אני לא מחפש, אני שואל אותך, הוא ראה או לא ראה? אם הוא לא ראה, תכתוב לא יודע, אז אל תכתוב לי וירא עם. וירא עם, יש פה פעולה אקטיבית, הוא ראה משהו? אתה בא לומר לי שהוא לא ראה, לא תכתוב שהוא לא ראה. והיה, אבל ולא ראה העם שמשה ירד, אבל אל תכתוב לי וירא, מה זה וירא? מה שאומר, לגבי המיטה. טוב, אז זה כבר חז"ל ובמדרש, ורש"י מביא את זה, אבל על כל פנים בפסוק, אתה רואה שמשתמשים בלשון ראייה לדבר שהוא בכלל לא נראה. אז למה אתה משתמש בלשון של ראייה? מורי ורבותיי, כותב הבית הלוי ומעריך בזה מאוד, ותסתכלו בלשון שלו בפנים, כותב הבית הלוי, כל הרעיון של חטא העגל מה היה? כל הרעיון של חטא העגל היה ניסיון להתחכם ולהבין, לחקור ולהבין. זה היה כל הרעיון של חטא העגל. זה היה נגד המושג אמונה פשוטה ותמימה. זה היה בניסיון להבין כל דבר, לחקור כל דבר, להגיע לחקר של כל נקודה ונקודה. זה היה הפגם בחטא העגל. מוריי ורבותיי, ואם כך, לכן אולי אנחנו יכולים להסביר שזה הכוונה וירא העם כי בושש משה. למה אתה משתמש בלשון של וירא? כותב הבני סוסחור, יש לו ספר שנקרא דרך פיקודיך. אני מקריא את הלשון שלו. וכאשר תבוא בסוד חכמי האמת תבין, כי התבוננות שנגמר לאדם מצד חקירתו, הוא כמו ראיית העין, שראה הדבר בעיניו, כיוון שעמד עליו מצד החקירה במופת. והדבר שהוא בקבלה, זאת אומרת אמונה פשוטה ותמימה, זה נקרא שמיעת האוזן, ששמע באוזניו מה שסיפרו לו. ומאחר וכל הרעיון של חטא העגל היה הניסיון הזה לראות, זאת אומרת לקבל הבנה, זאת אומרת לחקור, לכן כותבת התורה, פותחת התורה הקדושה, את כל פרשת חטא העגל, במילים וירא העם. מוריי ורבותיי, בא הנושא של פרה אדומה, תבוא האם ותקנח צועת בנה. שאל אלי מלך, אבל לא הבנו, אמרנו שהטעם הזה הוא לא מתאים, נכון? שהרי לא תבוא האם, כי פרה בת שתיים, אז אם פרה בת שתיים, אז היא לא ברת להיקרא אמא. תבוא האם, תבוא פרה אדומה, שכל הרעיון שלה שאתה לא מבין כלום, זה המהות שלה, ותקנח צועת בנה, תקנח את חטא העגל, שכל הרעיון שלו היה הניסיון כן להבין, הניסיון כן לחקור. מוריי ורבותיי, אני רק רוצה לחתום במשפט אחד. אם כך שאלנו, אמרנו שבתחילת הפרשה, אנחנו מוצאים בדברי חז"ל שכותבים, 9 פעמים מוזכר שמו של אהרון בפרשת חטא העגל, וכנגדם 9 פעמים כתוב בני אהרון בכל פרשת ויקרא עד לתחילתה של פרשת צו. ושאלנו מה הרעיון, צריך להיות איזשהו קשר בין מהות העונש לבין מהות העבירה, מה הקשר? הרי זה לא שמחקת את השם של אהרון, הזכרת אותו, רק כתבת בני אהרון במקום להתמקד באהרון. אומר הבעל שם טוב על התורה, דע לך, יש דבר שנקרא אלוקינו ויש דבר שנקרא אלוקי אבותינו. מה זה אלוקינו? אלוקינו זה כשאתה חוקר, כשאתה מבין, כשאתה מגיע לחקר האמת, זה נקרא אלוקינו. מה זה אלוקי אבותינו? כאשר אתה לא חוקר, אלא למה אתה מאמין? קבלה לי מאבותיי, אנחנו יש לנו מסורת מדורי דורות, והאמונה עוברת אצלנו במסורת מדור לדור. מוריי ורבותיי, בחטא העגל מה הייתה הבעיה? הניסיון שלהם לחקור, עוד לפני שהאמונה הפשוטה נרקנתה שביטה בליבם. באה התורה הקדושה ותשע פעמים כותבת בני אהרון, בני אהרון. מה בעצם מונח בזה? לא אתה, אבא שלך, לא אתה, אבא שלך, לא אלוקינו, אלא אלוקי אבותינו. 9 פעמים כנגד 9 פעמים שמוזכר שמו של אהרון בחטא העגל. ואחרי שיש לך אלוקי אבותינו, או איך שלומדים את זה גם מפסוק נוסף בשירת הים, זה כלי וענווהו, זה כלי, זאת אומרת כשאתה מצליח להצביע זה כלי באמונה, באמונה שמגיעה מחקירה, וענווהו זה אולי הוא נותן לך איזשהו מעלה מסוימת, אבל אלוקי אבי וארוממנו, זה מקפיץ אותך למעלות שאתה לא יכולת להגיע בחיים. אמונה פשוטה היא הרבה יותר חזקה, היא הרבה יותר עומדת במבחן הניסיון מאשר אמונה בחקירה. אז אחרי 9 פעמים שמוזכר שמו של אהרון בחטא העגל, 9 פעמים כותבת התורה הקדושה בפרשת ויקרא, בני אהרון, לא אתה, אלא הבנים שלך, לא משהו שמגיע מחמתך, אלא משהו שמגיע מחמת הדורות הקודמים. אחרי שאתה מסכם את זה, אחרי שיש לך 9 פעמים שבא לכפר
על הרעיון של חטא העגל, אז אתה יכול להגיע לפרשת צו ולכתוב צו את אהרון ואת בניו. אחרי שיש לך אלוקי אבותינו, יכול להיות לך גם אלוקינו יעזרנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה לחזק את האמונה שלנו לקראת חג האמונה. אנחנו כבר 30 יום בתור לפני החג, חג האמונה, ושנזכה בעזרת השם בקרוב ממש בשכר האמונה לגאולה השלמה שתבוא במהרה בימינו, אמן ואמן.